בין הדברים שהתורה מספרת על יוסף ואחיו, כלולה העובדה שיוסף הוא זה שפרנס את אחיו ובני ביתם בשנות הרעב. פעולה זו היא בעלת חשיבות כה רבה, עד שבגללה עם ישראל כולו נקרא על שם יוסף. כפי שנאמר, נוהג כצאן יוסף, שהכוונה היא שהקדוש ברוך הוא כמו רועה המנהיג את הצאן הם ישראל המכונים יוסף. לכאורה אין הדבר מובן. מדוע העובדה שיוסף חלקל את אחיו בשנות הרעב הפכה להיות בעלת משקל כה רב, עד שעם ישראל כולו נקרא יוסף רק בגלל פעולה זו? מבואר בתורת הסוד שכנגד 7 קני המנורה שהייתה בבית המקדש ישנן 7 נשמות כלליות בעם ישראל, שמהם נמשך אור ושפע רוחני לכל שאר הנשמות. יוסף הוא אחד מאותן 7 קני המנורה. והכלכלה שהעניק יוסף לאחיו מסמלת פעולה מתמשכת עד סוף כל הדורות, להעניק לכל יהודי כוחות מיוחדים. הכוח שיוסף נותן לנו הוא לגמול לחייבים טובות. כך נהג יוסף עם אחיו, אף על פי שרצו להורגו ולבסוף מכרו אותו, פרנס אותם יוסף בשנות הרעב. מידה זו, לגמול לחייבים טובות, היא עניין כה עיקרי ויסודי, הנוגע במהותו של עם ישראל. מכיוון שיוסף הוא זה שדרכו עובר כוח עצום זה, נקרא עם ישראל כולו על שמו. אך, אם הזולת גרם לך רעה, מדוע אסור לך לשלם לו כפועלו, ואף נדרש אתה לגמול לו טובה תחת רעתו? אלא שסיבת הדבר קשורה למהותו הפנימית של יהודי. אומנם בחיצוניות הדברים מתנהג עמך הזולת במידה רעה, אבל בפנימיותו קיים בו טוב. ועל כן, ההתנהגות עמו במידה זו של טובה תחת רעה מעוררת בו את פנימיותו. כשעלה רואה שאין משלמים לו כפועלו ומתייחסים אליו כאל אדם יקר, גורם הדבר למהותו הפנימית להתעורר בקרבו ולהאיר את נשמתו. כשיהודים מתנהגים כך זה עם זה, יש בכוחם לפנות אל הקדוש ברוך הוא בעצמו ולומר לו, אף אם אנו גמלנו עמך רעה, גמול איתנו טובה. והקדוש ברוך הוא אכן גומל עם עם ישראל את הטובה הגדולה ביותר, הגאולה האמיתית והשלמה. שבת שלום ומבורך מבית חב"ד.